שלום לכולם, אני נועם וזהו משחק סטארקראפט 2 ישראלי, והשחקנים הישראלים שלכם לפעם הם אובר שמקל בתור הזרג האדום פה בחלק הימני, והיריב שלו הוא סנייקס בתור הפרוטוס הסגול פה בחלק העליון. המפה היא סקראפ סטיישן והמשחק הוא סטארקראפט 2 כמובן, והאירוע הוא גמר הזרג קאפ של הזרג לנקודה.co.il, ואנחנו כבר במשחק השני בגמר הזה, זה best of 3. המצב כרגע הוא 1-0 לסנייקס ששולח פה את הפרוב הזה קדימה ומציב פה את הפיון מתחת לרמפה שלו. כפי שאתם בטוח שראיתם את כל המשחקים הטובים של סנייקס, הוא שחקן שמאוד מאוד אוהב לפסט אקספנשן. המפה הקודמת היה לא סטמפל, וזה בהחלט בחירה טובה שם. במפה הזאת סקראפ סטיישן גם כן אפשר לחסום פה עם שני בניינים את רוב השטח הזה ולעשות פסט אקספנשן יחסית נוח וקל. הוא שולח עכשיו את הפרוב שלו קדימה כדי לראות מה שחקן הזרג עושה. אובר שמקל מצידו, קוראים לו יובל דרך אגב, ואני אנסה לקרוא לו ככה כי אובר שמקל זה פשוט מגוחך. אובר שמקל מצידו גם כן רוצה לעשות גם כן רוצה לספס אקספנשן אני מניח, והוא מתלונן קצת הלאג. לצערנו הרב זה כנראה הצד שלו שעושה את הלאג, כי הוא עולה לפעמים בלאג סקרין, אבל יהיה בסדר, יהיה בסדר, אנחנו נקווה שזה לא יפריע יותר מדי. אין לנו מה לעשות, זה ישראל, באטלנט אי שם באירופה, ווואו, בכלל מכביד על כל העולם בערך. אז לא, אובר שמקל לא פותח עם פסט אקספנשן, הוא הציב כאן כפי שאתם רואים את הספונינג פול שלו באזור ה-14-15 ספליי, וזה בחירה מעניינת מאוד. המפה הזאת היא מפה שאפשר להציב בה יחסית הצ'רי כאן, ולרוב, לא תמיד, אבל לרוב אין סיבה לחשוש מלחץ מוקדם עם שני ספיין קולרים אולי באזור הזה עם מלכה אחת. כן, והוא גם כן עם האוברלוד שלו כאן, רואה בדיוק מה קורה, והוא רואה שהיריב שלו הולך על פסט אקספנשן משלו, שמציב פה את הפוטון קיון דבר ראשון. אז לא, אנחנו כנראה מבינים שיובל הוא שחקן אגרסיבי מאוד. מעניין, הוא בחר את המפה הזאת, מעניין למה הוא בחר בדווקא אם הוא רוצה את אגרסיבי, כי כפי שאתם רואים, המחק הקרקעי הוא מאוד מאוד ארוך, ו חבל. אבל זה הבחירה שלו, וסנייקס עכשיו מציב פה את הגייטווי לאחר הפוטון קנון. עדיין לא בחיר, עדיין לא מציב את הנקס שלו. יש לו כאן מקום יחסית רחב. האם האוברלוד הזה ייפול לקנון? איזה בושה. לא, זה לא יקרה. מה קורה כאן מאחורה? יש לנו כאן פיילון מצידו של סנייקס, רוצה למנוע את האקספנשן של יובל כמה שיותר, והדרונס עכשיו התחילו לעבוד על הפיילון הזה, והקנון הזה הצליח לחסל אוברלוד. זה היה בושה. בושה לאוברלוד שנופל לקנון, אבל לא נורא, זה קורה, ועכשיו הפיילון הזה גם כן נבנה כאן. זה פיילון מאוד מאוד מעניין, כי הפיילון הזה מאפשר לו לראות מה קורה בתוך האשן, כפי שאתם רואים, ו בסדר, נחמד, עדיין יש פה שטח די רחב שצריך לחסום אותו. כן, עדיין צריך פה איזה שלושה זלוטים אפילו, נראה לי שניים אפילו לא יספיקו, אבל קנון מאחורה יעזור גם כן, ויש לנו עכשיו פה קרונובוס על הזלוט הראשון, וזה כי מתקדם דרון, וזה בהחלט מסוכן, וסנייקס הצליח להציב פה קנון. אני מצטער שלא שמתי לב לכל הצד הזה של המפה, פשוט מטורף מה שקורה כאן. לא יהיה לנו התרחבות של אובר שמקל בזמן הקרוב בכלל. הדרונס עכשיו פה מנסים את מה שיכולים נגד הפרוב הזה, והמלכה באה לעזור לחסל אותו סופית, ואנחנו רואים שיובל כרגע בונה הרבה מאוד דרונס. בחירה מעניינת, עדיין אין לו את הגז בשביל לעשות משהו איתו. נראה אם הוא ילך שוב פעם על רוצ'ז, אולי על לר, על בסיס אחד. יובל, במקום להתרחב לנטשולר שלו, הולך להתרחב לזהב. כמובן, בחירה יפה מאוד. יהיה לו את ההכנסה הגדולה המוקדמת יותר, אבל יהיה לו קשה יותר לשמור על הזהב הזה, כמובן, לפני התקפות מוקדמות. והנה אנחנו רואים עכשיו שהוא הולך על לר מאוד מאוד מהירה, ומיטליסקים כמובן יוכלו להציב הרבה מאוד לחץ על סנייקס, לפחות יוכלו לגרום לסנייקס להציב הרבה מאוד קנונים ברחבי הבסיסים שלו, כי סנייקס יצטרך להגן על הבסיס שלו מבחינה אווירית מכל מיני כיוונים. ועכשיו אנחנו רואים שהמלכה מציבה פה קריפטומר קטן, מציב פה ספיינק קולר אחד קטן וחמוד, לוקח את האקסטרקטור השני שלו כאן, ואני רואה שעכשיו אני התנתקתי מה-IRC, יכול להיות שזה אומר שהאינטרנט שלי שיהק וגיהק. ושימו לב לסנייקס, מחפש במפה ומוצא פה את ההתרחבות הזאת של אובר שמקל. אובר שמקל כמובן לא שם לב לזה שיש כאן פרוב שהציב כאן קנון, והקנון הזה עכשיו, סליחה, פיילון, והפיילון הזה עכשיו יסתיים, וסנייקס יוכל להציב כאן קנון, והקנון יוכל להתחיל לראות על ההצ'רי. ואני חושב שזה קצת רחוק מדי, אבל אנחנו נראה. בכל מקרה הוא מציב פה את הקנון הראשון שלו, ועכשיו ההצ'רי תסתיים. והאם היא רואה את הקנון? כן, עכשיו היא רואה את הקנון בדרך אליו, והקנון הזה הבא שיוצב כאן הוא כבר קרוב מספיק, וההצ'רי הזאת לא תצליח לעשות שום דבר. ו יובל עכשיו יצטרך לחשוב על מה הוא יעשה בקשר לזה. מציב את ההיידרדיסדנט שלו, בחירה מעניינת מאוד. גם כן עושה ריסרצ' לספיד, לזרגים שלו, קורא עכשיו גז מכמה שיותר
אקסטרקטורים שהוא יכול, מביא לו פה עכשיו שני זרגנים שיתחילו לתקוף את הקניונים האלה, אבל לא, זה לא יעבוד לו, כי הקניונים האלה עכשיו מסתנים, יש כאן קניון אחד נוסף מאחורה בשביל תמיכה, והקניון הזה עכשיו התחיל לעבוד על ההצ'רי, ולאט לאט לאט הוא יחסל אותה. אז זרגנים עכשיו תופסים להם מיקום פה במרכז המפה, הולכים להתקדם קדימה, לראות בדיוק מה קורה כאן, לראות אם יש כאן... הנה הזרגנינס. כן, הזרגנינס האלה עכשיו מחפשים שהם יצמיחו כנפיים עוד כמה שניות, והם רוצים ללכת לראות מה קורה כאן. לא, הם לא יראו מה קורה כאן. הם עכשיו הסתכלו על ההצ'רי שלהם, נופלת לה לאיתה, וחבל, אין להם מה לעשות. אולי הם עכשיו הגיעו לכאן, ינסו להציל אותה, שלושה קיונים, זה הרבה יותר מדי בשביל כל הזרגנינס האלה. אפילו שיהיה להם ספיד, וההצ'רי הזאת כנראה טיפו, לא! הוא מנסה עכשיו ללכת, הוא הולך דווקא על הקיון, לא, עכשיו, על הפיילון, הוא הולך עכשיו על הקיונים, מתחיל לתקוף אותם, עכשיו הוא מחליט להתמקד בקיון הזה, והפיילון הזה, ואני לא חושב שהוא יצליח. שלושה קיונים מחסלים לו את כל הזרגלינגים, ושלושה קנונים היא כנראה יפילו עכשיו גם את ההצ'ר הזאת, ויובל במהלך שקשל לחלוטין. עכשיו הוא עולה, הוא איבד את כל הכוח הצבאי שלו. יש לו כאן מאחור, כפי שאתם רואים, עוד איזושהי היידרה או שתיים, אני בטוח שהוא בנה היידרס. הנה הם, היידרה כאן, ויש לנו כאן עוד פרוקסי פיילון של סנייקס שהולך לעזור גם כן. מה הטכנולוגיה שסנייקס בחר? שוב פעם, אותם סטארגייטים מצוינים שניצחו לו את שלב חצי הגמר נגד סטרי בולט. עכשיו הוא מציב פה אותם שוב פעם, הולך דבר ראשון על וויד רייז הפעם, לא טורח אפילו לבנות את הפיניקסים, כי הוא כנראה מניח שליריב שלו אין הרבה. בוא נראה מה הוא יודע על היריב שלו, לא יודע הרבה, לא היה פה כבר הרבה זמן. ומה יש לאובר שמקל מצד שני? לאובר שמקל יש כרגע היידרס, והיידרס לא רעים בכלל נגד וויידרס. הולך עכשיו על דאבל אבולושן צ'יימבר, יוכל לבנות ספור קולר אם הוא ירצה, יותר חשוב מזה, יוכל לשדרג את ההיידרס שלו, כי ההיידרס שלו צריכות לנצח את המשחק, כי הוא כרגע על בסיס אחד, והכלכלה שלו במצב נוראי, 28 דרונס בלבד, והיריב שלו על 50 פרובס, על שני בסיסים, הולך להגיע לכאן עם כוח גדול מאוד, לא גדול, אבל שני וויידרס, ועכשיו כל ההיידרס האלה הגיעו לכאן, עוד כמה יריקות קטנות, והם מחסלים להם וויידרה אחת. ההיידרס האלה בהחלט הצליחו לעשות את הנזק שלהם, ועכשיו אנחנו נראה שסנייקס יבחר לבנות משהו אחר במקום וויידרס. לא, הוא ממשיך לבנות עוד וויידרס. הפרובס עכשיו עוברים לבסיס הנוסף בשביל לעזור לכרות מינרלים שם עד כמה שאפשר. יש לנו כאן פרוקסי פיילון, נציין אותו שוב פעם, כי אני אוהב אותו מאוד. ועכשיו אולי סוף סוף יובל יחליט להתרחב לכיוון הזה, ועזרי מזה, עכשיו סופגים פה יש מהקנון וחבל, אבל הפיילון נופל. ועכשיו כן, סוף סוף יובל חיסל את הפיילון הזה, היה לו היידרס הרבה מאוד זמן, יכל לחסל אותו כבר מזמן, ורק עכשיו הוא עושה את זה. היריב שלו עכשיו שולח פה פנימה עוד פעם את השלוש, והיידרס שלו מגיעות לכאן. הוידרס האלה יחסית, זאת היא מאוד מאוד פצועה, זאת פחות פצועה, ועכשיו ההיידרס מגיעים, יורדות מהקריב, וכשהם כבר לא על סריפ הם לא יצליחו כנראה לחסל עוד יריקה אחת, ולא, הם לא מצליחות לחסל את הוידרס האלה. אז יובל מצליח להבריח את סנייקס, סנייקס לא איבד הפעם שום וידרי, עשה קצת נזק, חיסל פה איזשהו דרון או שתיים, ו... מגדול מצליח להטריד את היריב שלו עד כמה שיותר. חשוב לי לציין שיובל עדיין לא מתרחב, אובר שמקל רק עכשיו שולח את הדרון שלו להתרחבות. אנחנו 11 וחצי דקות לתוך המשחק, ורק עכשיו יש לנו כאן Natural Expansion שעולה, ועדיין יש לנו כאן את הקנונים ששומרים על הזהב מבחינתו של סנייקס. הכוח הזה של הזגניז התקדם לכאן, מצא פה עכשיו את הפיילון הזה וחיסל אותו. עוד ועוד אוברלודים מסתובבים במפה, מחפשים למצוא להם דברים לעשות. וכן, הרבה מאוד וויידרס יצאו, אבל סנייקס ראה את ההיידרס ועושה עכשיו את המעבר לדאבל רובוטיקס, ואני בטוח שכן, יש לנו גם כן רובוטיקס ביי בדרך, ואנחנו נראה עוד מעט הרבה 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 מאוד קולוסוסים. מבחינת ההכנסה נטו, באמת שאין לו הרבה צורך לזה, הוא היה יכול לבנות צבא של יחידות גייטווי מטורף פשוט, ופשוט לנצח, אבל better safe than sorry, הוא מעדיף לייצר צבא שמתאים לחסל את היריב שלו, ואין דבר שיותר מתאים לחסל היידרס מאשר קולוסוסים, בייחוד של היריב שלך אין... אין קורפטורים, אין דברים כאלה שיכולים לעזור להתקדם, או אין רוצ'ס וכדומה. אבל בייחוד הרבה מאוד היידרס כרגע ללא קריפ, צריכות הרבה מאוד קריפ. למה הן חוזרות אחורה? אין פה שום דבר, יש פה אובזבר, חשבתי שהווידרס מגיעים עוד פעם לבדוק. לא, הכוח הצבאי הגדול של סנייקס עושה את הדרך הקרקעית הארוכה, מתקדם לכאן קדימה. סנייקס כן לוקח את הבסיס השלישי שלו בתזמון מצוין. אני חושב שהגייטווי נקס הזה הונח טיפטו אלימטו, צריך טיפה יותר למעלה, זה כבר לא משנה, מה שמשנה זה מה שהולך לקרות. יש כאן הרבה מאוד היידרס ועדיין לא הגיעו הקולוסוסים. חשוב לציין, צבא שמורכב בעיקר מסטוקרים ווידרס, והיידרס מחסלים את כל הדברים האלה בצורה מטורפת. אני לא בטוח למה סנייקס מגיע לכאן כבר עכשיו. אנחנו רואים פרודקשן טיים שהוא בונה באמת כרגע קולוסוסים, משדרג את ההתקפה שלהם ואת הטווח שלהם, והוא לא רוצה להיכנס לאימות עם היידרס לפני שזה קורה. ההיידרס האלה עם שדרוג טווח, שדרוג התקפה של פלוס אחד, גם כן עוד מעט יסיים. עכשיו הולכים להגן, לחסל פה את הפלנס בשנייה, והם עכשיו יחסים לאימות הזה, וסנייקס וחוכמה נסוג לאחור. ההיידרס האלה הם פשוט יותר מדי בשבילו כרגע, סטוקרים ווידרס לא יוכלו להתמודד איתם, והוא נסוג באמת לחוכמה, נותן ליתרון הכלכלי
העצום שלו לבוא לידי ביטוי, להתממש, וכן, הוא בונה עכשיו משנה אורבוטיקס, הוא בונה קולוססים, משדרג את התיתרוג שדווח שלהם, וגם כן, הוא, כפי שאתם רואים, סיים את הבסיס השלישי שלו עוד מעט, הוא לא שם לב לזה שזה טיפ טיפה יותר מדי למטה, זה לא משנה, הפרובס יעברו לכאן עכשיו ומיד, לא. הם עשו סיבוב קטן, נכון? בטוח שראיתי פרובס הזה. לא, אבל עוד מעט הם יגיעו לכאן ויתחילו לחות מינרלים. אז זה, הנה, הם הגיעו פתאום מאיזשהו זווית, לא עבור לבכלל. מציפו גם כן הרבה קנונים, למה לא עדיף? על כל צרה שלא תבוא, והנה, אחרי יש פה הרבה היידרז, וסנייקס רואה את זה מלמעלה. היידרז האלה לא על קריפ, עם שדרוגי התקפה ושדרוגי הטווח, הם לא רעות, אבל לא על קריפ, הם לא כל כך טובות. בייחוד לא נגד קולוסים, שני קולוסים, שדרוג התקפה פלוס אחד, רודפים אחרי היידרז האלה, היידרז עכשיו בורחות, והסטוקרים יותר מהירים הם, והם עכשיו יתחילו לזנב בהם. אז ארגניז נשלחים כצון לטבח כדי לעצור את הצבא הזה שמתקדם לכיוונו של יובל אוברשמקל, והוא עכשיו עושה פה את הספון לארווה שלו. כרגע הוא ממש רעב לגז. אנחנו נסתכל על הארמי סייז, לראות מה קורה. 133 ספליי יתרון לסנייקס בצבא, לעומת 103 לאוברשמקל, יתרון בהכנסה, גם כן עצום לסנייקס. 74 פרובס לעומת 29 דרונס, 2200 מינרלים לעומת 700 מינרלים, פי 3 הכנסה בחינת המינרלים, ועכשיו גם כן ההכנסה של הגז תגדל לפי שליש ו... אחד ושליש, ואנחנו נראה עכשיו את הצבא של סנייקס גדל וגדל, אני בטוח, בזמן שהוא ממשיך לייצר עוד ועוד קולוסוסים, וכן, יהיה קשה מאוד, קשה מאוד להיידרוס לנצח את זה. עכשיו אנחנו רואים שאוברשמקל בונה עוד כמה רוצ'ז כדי שיעזרו לו להתמודד עם האיום הזה. רוצ'ז בהחלט יכולים לעזור טיפ טיפה יותר לספוג את הנזק, בזמן שההיידרוס עושים את הנזק, אבל זה עדיין יהיה קשה, הוא צריך עוד קריפ. מנסה להרחיב את הקריפ שלו עד כמה שאפשר, הוא צריך עוד הרבה קריפ, אף פעם לא להיכנס לאימות עם כוח צבאי עדיף על קריפ, ותראו את סנייקס מציב פה מלא גייטוויז. ועכשיו הוא נכנס קדימה, כל הכוח הצבאי שלו עכשיו פה מתחיל לתקוף את הרוצ'ז, הרוצ'ז לא המיקום, ההיידרס קווים פה מאחורה ויש לנו פורספלדים מצוינים, ההיידרס לא יכולים לתקוף, הווידרס מלמעלה עושים הרבה נזק, הקולוסוסים עושים את הנזק האמיתי, וההיידרס עכשיו ניצלים באש, ניצלים באש הלייזרים, והם עכשיו נאלוץ לסגת לאחור לתקוף את הסלעים האלה, הוא היה ללכת להדריד את הבסיס של הפרוטוס, הפרוטוס עם כוח צבאי עדיף כאן, כפי שאתם רואים, הולך להתחיל לחסל פה כמה רוצ'ז יצאו, עכשיו הרוצ'ז האלה יצאו, בלי שהם יספיקו לירוק אפילו שני יריקות, וההיידרס ממש לא מהר, מה קורה כאן, ההיידרס נשלחות להתקיף, הולכות לתקוף כאן את הבסיס של סנייקס. סנייקס עכשיו הולך לאבד פה את הקדמה לבסיס שלו, ועכשיו הוא ייסוג לאחור, ללכת להגן סוף סוף עם כל הכוח הצבאי שלו. הכוח הצבאי שלו עכשיו בטק מוב, כפי שאתם רואים, וכשהוא יגיע לכאן להיידרס, ההיידרס האלה ייפלו, הסטוקרים מרודפים אחריהם, הכיוון הזה, הקולוסוס מלמעלה גם כן בא לעזור, וההיידרס עכשיו רודפים, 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 עכשיו הגיעו לפה הקניונים, וסנייקס לא מתכוון לתת להם לברוח, מנסה לחסום אותם עם הפרובס, הפרובס מנסים לעשות את ההיידרס האלה, עכשיו זזו לכיוון הנכון, וכל הצבא של יובל עכשיו נופל, סנייקס מחסל את כל ההיידרס האלה, והמצב כרגע נוראי, 61 ספליים, כמעט ללא צבא בשביל יובל, יש לו כאן כמה רוצ'ז בלבד, והבסיס המרכזי שלו, כפי שאתם רואים, כבר כמעט ולא קורה מינרלים, ולסנייקס כמעט יש כבר את כל המפה, מציב פה עוד ועוד פיילונים, 187 ספליי, מתקדם קדימה עכשיו, רודף עם הסטוקרים שלו, שהם הגיעו ראשונים לאימות הזה, ועכשיו הגיעו לכאן רוצ'ז מלמעלה, ווידרס באוויר גם כן עוזרים, והנה הגיעו הקולוסוסים, תוקפים וצולים את כל הרוצ'ז האלה חיים, וממש לפני שהספקתי אפילו להסתכל עליהם, המלכות נופלות גם כן, וג'י ג'י של יובל אוברשמקל סמייקס, נייקס, מנצח את המשחק, ומנצח את הסדרה 2-0, ומנצח את הטורניר, כל הכבוד לסנייקס, שחקן פרוטוס מצוין, הטורניר יפה מאוד שלו, כמובן זהו היה טורניר הזרקאפ של ה-ISL, שאורגן על ידי zergli.co.il, תודה רבה לכם צופים יקרים שצפיתם, אני הייתי נועם, ולהתקוף.